כמה חשוב באמת שכולנו, כל אחד מאיתנו, נתאחד יחד לקבל היום קבלה מיוחדת של עלייה, של התחזקות, של התרוממות. כל אחד ואחד, במה שידו מגעת, כתוב בפסוק: "לב יודע מרת נפשו". כל אדם יודע מה הוא צריך לתקן. אדם אחד בשמירת שבת, אדם שני בשמירת עיניים. זה בלשון הרע, ברכילות, בשנאה. אדם שמכיר בעצמו שהוא לא דן לכף זכות, להתחיל לעבוד על זה, לדון לכף זכות. אדם שיודע שאצלו התפילין לא מדי יום, מהיום יקבל על עצמו להניח תפילין, טהרת המשפחה, לקבל קבלות של עלייה, של התרוממות, של קרבת השם, כשהבסיס לכל הוא קביעות עיתים לתורה. כשאדם יודע יום-יום, הוא קובע עיתים לתורה, מתמלא בידע. הידע נותן לאדם כוח, הוא מבין מה הוא עושה, הוא מבין מה המשמעות. אישה גם היא צריכה ללמוד תורה, אבל גבר חייב כל יום. הפלס שמיישר ומחזיר אותו למסלול, כשהוא מגיע לשיעור תורה בסיום יום של עבודה או בתחילת תחילת יום של עבודה או בצהריים, אבל כל אחד ואחת מאיתנו נקבל על עצמנו בעזרת השם ביום המיוחד הזה קבלות מיוחדות ונזכה במהרה לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן.